שלום לכולם, אני נועה, וברוכים הבאים לפודקאסט שלי, מכל חבריי השכלתי. ב-27 השנים שלי כאן בעולם, הגעתי להבנה שיש שני דברים שאני לא יכולה לוותר עליהם. האהבה לאנשים, והסקרנות האינסופית ללמוד. אני מאמינה שלכל אדם יש סיפור או שיעור, שהוא יכול ללמד אותנו. בלי קשר לגיל, סטטוס או מעמד. אם רק נהיה פתוחים להקשיב, נגלה שדווקא מהאנשים הכי פחות צפויים, אנחנו לומדים את השיעורים הכי גדולים על החיים. בפודקאסט הזה, בכל פרק, אארח אורח אחר מכל גווני האוכלוסייה. עם סיפורים מרתקים, שיחות בגובה העיניים, ורגעים מעוררי השראה. המטרה שלי היא לגרום לכל אחד ואחת מכם להתחבר, להזדהות, ולצאת עם משהו חדש ללמוד על החיים. תודה גדולה וענקית לחיפאים מצייצים על ההפקה המדהימה ועל כל העזרה מסביב. ועכשיו, בואו נתחיל. אז שלום לכולם. האורחת שלי היום היא יוצרת תוכן, באינסטגרם ובטיקטוק. אבל בפיד שלה ממש לא תמצאו רק קודי קופון. בעולם שבו כל רגע נמדד בצפיות, לייקים ושיתופים, אני חושבת שהיא קצת הוכיחה שאפשר להביא ערך מוסף, והאינסטגרם זה לא רק פלטפורמה של תמונות ומחירות וכולי. אז בוא נגיד שלום למעיין רהב. אוי, איזה פתיח, ריגשת אותי. קצת דימה. קודם כל, אני באמת חושבת שלא סתם בחרתי אותך, מתוך כל האנשים שאני מכירה שכן מאוד חזקים ברשתות החברתיות. אני חושבת שהיום העולם הזה נורא נפיץ. כל אחד קם ונהיה יוצר בלוגר, שזה מהמם, אין לי שום בעיה עם זה, אבל אני חושבת שיש גם גבול מאוד מאוד דק, בין להביא את עצמך ולהישאר אותנטי בתוך כל הדבר הזה, לבין להישאב לתוך עמוד שנהיה ערוץ הקניות. אז לפני שנתחיל ונצלול לתוך העומקים, בואי תספרי מי את, מה את, מאיפה. אז ככה. סתם, מעיין, בת 24, 24, זה בגלל שאת אומרת לי 24. סתם. סתם. קיצור, עכשיו אני יכולה להגיד, גם יש לי תואר, אני לא רק בלוגרית, ונראה לי שבתכל'ס זה באמת כל החיים שלי. האינסטגרם, ועכשיו גם נהיה הדעת, אבל זהו בגדול. איך התחלת בעולם הזה? איך זה התחיל? אני חושבת שיש מלא שאומרות, זה תמיד בער בי, זה ממש לא. אני אוהבת דברים חינם, ואני גם אוהבת שמשלמים לי. קניות זה שם המשחק. כן, תסתכל לאמרן בכנות, אבל ממש לא בער בי, וזה התחיל בתכלס מרון. כאילו, אם לא רון, בחיים, אני מודה לו על זה באמת כל יום, כל בוקר, זה לא היה מתחיל. רון שקל, החברה הכי טובה שלי, שהיא בלוגרית גם, יוצרת תוכן. רון תמיד הייתה אחת שאוהבת להצטלם, אוהבת לפרסם, אוהבת לדבר, אוהבת זה. וכשאני מסתובבת איתה כל יום, כל היום, והיא מצטלמת, אני אומרת, טוב, אני גם מצטלם, טוב, אני גם מצטלם. ואז פתאום התחילו להיות לי, פתאום התגל לי ל-10K. רגע, אנחנו מדברות על איזה גיל? 21, 22, משהו קצת אחרי כאילו. אוקיי. לפני זה 4-5 שנים. שרק יתגל לי עוקבים לאינסטגרם. ביום שיתגל לי ל-10K אמרתי, יאללה, שטאפים! באמת, אני אומרת לך, באותו יום שיתגל לי ל-10K, שלחתי הודעה באינסטגרם לאנשים, בואו תעבדו איתי. ולמה עד אז לא? כאילו מה, יש איזשהו לימיט שאת צריכה להגיע אליו בשביל להכריז על עצמך כבלוגרית? אני חושבת שהיום אין את זה, באמת, כאילו אני יכולה... אני רואה היום יוצרות תוכן עם 5,000 עוקבים. ואני אוהבת אותם גם. זה אלופות. באמת, התוכן שלהם, אני ממש אוהבת אותו. חד משמעית, אבל פעם זה היה כזה טוב, ואין לך 10K, את לא יכולה לפנות למותג שיעבוד איתך, למה שמישהו ישלח לך בגדים בחינם, או מי את, כאילו. אוקיי. ואז התחלתי פשוט לעלות יותר דברים, ואז היה לי זוגיות, אז הייתי משתפת כזה בזוגיות, והייתי מצטלמת מלא, ופשוט זה פתאום התחיל לתפוס תאוצה, ואז לפני, כאילו זה קרה הרבה אחרי, שבאמת מישהו שילם לי נגיד, איזה שנה וחצי אחר כך, פנה אליי מותג, השם ישמור באמת איזה שטאפ נוראי ראשון, זה היה מותג הלבנת שיניים. שטיפה אינטימית. מעולי. שילמו לי, אני לא אגיד כמה, אבל באמת שילמו לי בזמן, ואמרתי, בונה, זה מלא כסף. ומאז התחלתי באמת לפרסם.
וואי, כמה יש לי לשאול אותך על זה, דווקא על זה. אבל רגע, אני אגיד שנייה, איך אני ואת הכרנו. אני אלך איתך אחורה לדבר שאת דווקא לא יודעת מהצד שלי. אנחנו הכרנו דרך חברות משותפות. נכון. ובהתחלה אני באמת הכרתי דרך האינסטגרם, ממה שאני ראיתי. ואני לא אגיד לא אהבתי אותך, אבל חשבתי שאת סנובית. ואני לא בן אדם שנוטה לשפוט מהר, כי גם אותי המון פעמים בחיים סיווגו כסנובית, מתנשאת בלי שהכירו אותי. אז אני בעצמי לא נוהגת לעשות את זה, אבל כאילו מה שאני ראיתי באינסטגרם, אולי האסתטי הזה, הנורא מוקפד, אני קיבלתי רושם של סנובית. ויכול להיות שזה היה ממקום של לא יודעת איך לגשת אלייך, לא יודעת... ובדיוק כשנפגשנו כל החברות, יצאנו ביחד במסיבה, לדעתי זה היה מולדת. נכון, של שחר אולי. חמשוי. ווואלה, התאהבתי בך. אני חושבת שגיליתי בן אדם אחר לגמרי ממה שאני רואה מאחורי המסך. וזה גם המקום להגיד שאני מאמינה שהמון המון המון מהאנשים שאנחנו רואים באינסטגרם, לטוב ולרע זה לא באמת האנשים שנפגוש במציאות. אז איך את מצליחה להביא את עצמך לידי ביטוי בעולם כזה, שהכי קל לשפוט אותך, והכי קל לשפוט לפי מה שהם רואים מאחורי המסך? אני חושבת שזה עבודה יומיומית, ומעבר לעבודה היומיומית, זה כאילו הבעיה הכי גדולה שלי. כי זה כל הזמן התהיות שלי מחדש, שאני אומרת, טוב, מה אני שונה ממישהי אחרת, ואיך אני מביאה את מעיין רז, שאת מכירה, שחברות שלי מכירות, שאנשים שלי מכירים, שגם העוקבות שלי יראו כאילו, בא לי להיות אותו בן אדם, לא בא לי להיות בן אדם שונה. ואני חושבת שעכשיו, כאילו, תקני אותי אם אני טועה, אני מביאה גם את הצד המאוד אמיתי שלי, ומאוד אני ועמך ועל הקריות, וגם מאוד את הצד בסדר, אני בלוגרית, ואני קצת נקייה ואני מסתתית. אני מסכימה, אבל זה לא היה ככה מההתחלה. זה לא היה ככה, נכון? כי שהיה לי מלא עוקבים, וכאילו כשאת בלי זוגיות, את גם מחפשת באיזשהו מקום, כאילו, טוב, בא לי שתראו את הצד היפה שלי, ולא רק את הצד כאילו, לא בא לי להראות את כל הצדדים, בא לי שתסתכלו על החיים שלי ותגידו, וואי, בא לי. ודווקא לא את הצדדים של, אני מזדהה איתה. כאילו, זה מה שחשבתי שצריך להיות בהתחלה, אבל כשאני התחלתי גם לצרוך תוכן של אנשים אחרים, הבנתי שכאילו, בא לי להזדהות עם מישהו. בא לי שמישהו יציר על הבעיה שלו ויגיד, וואלה, גם אני ככה. וזה עבודה יומיומית, וכל פעם אני מנסה להגיד לעצמי, כאילו, אני יכולה לעלות לקלוז הזה, משהו אישי מאוד, אם זה על הגירושים, או על המוות של סבתא שלי, או על דברים, ואני אומרת, למה לא מעלה את זה לרגיל? כאילו, בא לי לעלות את זה לרגיל, בא לי שכולם יראו את מה שאני מפרסמת, ואם אני גם אני מכוערת, וגם אני הכי יפה באותו רגע. כמה זמן לוקח לך לצלם סרטון? פעם? לאינסטגרם? 7 שעות. או לטיקטוק? טיקטוק אפילו לא מאית השנייה. זה באותו רגע, מצלמת, נשלח. כי בטיקטוק יש קצת פחות, כאילו אנשים שמכירים, לא יודעת איך להסביר את זה בטיקטוק, את יכולה פשוט לדבר על מה שבא לך, איך שבא לך, וכאילו, הלאה ובא לה. באינסטגרם, אני כבר לא חושבת, אני כאילו חושבת שאם היה לוקח לי, נגיד, סתם היום צילמתי פשן, פעם היה לוקח לי, הייתי אומרת, טוב, שעתיים מהלו"ז שלי אני מפנה, זוכרת איך נלחצתי היום, ואמרתי לך, לא, אני צריכה לאחר טיטיטיטה. שעתיים מהלו"ז שלי אני מפנה היום, אפילו לא חצי שעה, וזה להחליף לוקים, לצלם, למדוד, זה לא 2.5 שעות. לא לוקח לי זמן, כי אני פשוט, מה שיוצא יוצא. אם זאת האמת, זאת האמת, זה מה שיצא. מהמם. וגם מה קורה ברגע, אם נגיד שיש חוסר השראה? שאת באה לצלם משהו ואין, לא הולך. לא הולך. את לובשת לעצמך משהו, באה לדבר, וכאילו לא יצא לך. ואני בטוחה שיש ימים כאלה, זה לא תמיד בא בשלוף. זה קורה לי הרוב דווקא, לא עם מותג בגדים, אבל זה קורה לי או עם הדת, שאני אומרת, כאילו בא לי לייצר תוכן שהוא אחר, ואני כל הזמן, את מכירה את זה במקלחת, ועולה לך מחשבה, ואתה אומרת, שוב, אני חייבת לדבר על זה, אבל אז את שוכחת ממנו, ואני אומרת, אוקיי, נזכרתי בקצת, יאללה, אני אצלם ודבר על זה, ואז אני מגמגמת. אז זה קורה לי יותר שאני באה לדבר, כאילו נגיד על מותג בגדים, סבבה, הכל זורם, מחמיאה וביי, אבל שאני צריכה לתת איזשהו או ערך מוסף, או תוכן מעבר, או נגיד להסביר על מוצרים מעבר, כמו סקינקר וכאלה, פה אני כבר נאבדת. אני גם אוכלת ראשים, ברמה קשה, ולא נעימה. לא יודעת, נאבדת בעצמי איכשהו במלל. אבל תראית, אני ראיתי סרטון שלך שבוע שעבר, אני לא זוכרת אם זה היה בקלוז או בעמוד שלך, שהתאפרת ודיברת. ישבת ודיברת משהו כמו איזה 10 סטורים, כל סטורי דקה. ופתאום חשבתי על עצמי, נגיד,
סתם, אם אני הייתי עושה את זה, הייתי יושבת עכשיו ומספרת על משהו. קודם כל, אני לא יכולה לעשות שני דברים בו זמנית, סבבה. אני לא יודעת איך את מצליחה לשים קונסילר ומסקרה ולדבר בכזאת, כאילו, אני הייתי נתקעת, זה כבר שלב ראשון. ודבר שני, כאילו, שנייה לספר על משהו שהוא נורא אישי, נורא שלך, וכן להצליח להתבטא באופן שהוא נורא טבעי. איך את עושה את זה? זה מההתחלה היה ככה? ממש לא. ממש לא. אין, אני חושבת שאף פעם זה לא נפתח לי ב100%. כאילו, אני אף פעם לא מצליחה לדבר על הדברים האישיים שלי כאילו ב100% בפול פאוור עד הסוף. אבל אני חושבת שמאז שפתחתי את הקלוז שלי, ואני, עזבי שזה בנות שאני לא מכירה, כן? יש שם כאילו כמעט 4,000 עוקבות, אני לא מכירה כמעט אף אחת מהן, חוץ מחברות שלי שעוקבות, אין לי מושג מי הבנות, הם כנראה יעברו אחריי ברחוב, ואני אוהבת אותה, אני הם יראו אותי ברחוב, ואני אקפוץ עליהם, אני לא מכירה אותן. מאיפה התחיל הרעיון של הקלוז הזה בכלל? שחר ממן פתחה עמוד דראפט של בגדים, לא? זה היה סתם תמונות יפות כזה. וזה אמרתי, מה, איך בא לי? סתם בא לי לפתוח, תקשיבי, סליחה, לא בקטע שחצנים, סליחה. אבל אני חושבת שאני באמת, חוץ מאחת שראיתי שעשתה את זה ממש מזמן, יש לי קלוז כבר מעל 2.5, אחותי. זה המון זמן. ואמרתי, בא לי עוד פלטפורמה. היום פה לכולם יש, אגב. כולם, אין אחת שאין לה. אבל שוב, שימי לב לקלוז שלי, ובגלל שאת בתוכו, אין שטאפים בקלוז. ממש אין שטאפים. יש מעיין מביאה את החיים האישיים שלה, וכאילו, זה החיים האישיים שלה. אם אני בוכה, הקלוז יודע. אם אני עושה, לא יודעת מה, הקלוז יודע, כאילו, על הכל. ודווקא לקלוז, כאילו לאינסטגרם הרגיל, אני מרגישה שאם אני עכשיו סתם אתאפר או יעשה איזה משהו וצלם תוך כדי, אני צריכה לתקצר את זה, ושלאף אחד לא יהיה מספיק סטורים, וכדי שלא יהיה יותר מדי סטורים, כדי שזה יביא מחר, ושזה ככה ושזה ככה, ושאני לא אחפור לאף אחד. בקלוז אני אומרת, אתן פה, באתן לחפירות, ואני הולכת לאכול לכם את הראש. אבל כאילו, הנה, גם פה, זה סוג של סלקציה שאת בסוף עושה. נכון. ואת כן רוצה להביא את עצמך לידי ביטוי בעמוד שלך הראשי, ששם רוב העוקבות שלך. אז איך את כן יודעת לעשות את הסינון תוכן הזה של כן לתת להם קצת ממך, ולא לשמור את הכל הקלוז? איפה זה בא לידי ביטוי? לא נעים לי להגיד שאני לא עושה את הסינון הזה, ואני, הלוואי שחצי ממה שהיה עולה בקלוז, היה עולה ברגיל. אז למה? אני חושבת, לא יודעת להסביר לך. כאילו אני מרגישה שבקלוז אני לא צריכה להיות יפה, ולא צריכה להיות אסתטית, ולא צריכה לייצג משהו, ולא צריכה, הם אוהבות אותי כמו שאני, הם לא שפטת אותי. אז אני מעלה עליו בבעלה, וברגיל יש לי גם גברים שעוקבים אחריי, ולא בא לי שאף אחד יגיד מה קרה לה לפרצוף, או איזה משהו כזה. אבל אני חושבת שמה חתמתי בסוכנות, לפני איזה 3 חודשים, משהו כזה, ושתיהן בקלוז שלי. האמת שהם בקלוז שלי ממש לא מזמן. רגע, איך הגעת לחתום בסוכנות? הם פנו עלייך? כן, פנו, וואלה, חזרו אחריי אפילו. חזרו אחריי? הפרסים וזה? לא פרסים, אבל כבר כאילו שלחו הודעות לכל החברות שלי. לשחר שלחו, לג'סי חברה שלי שהיא גם בלוגרית שלחו. עלייך? כן. והייתי מה זה נגד? כאילו נגד אבל ברמות. למה? כי א' לא בא לי שתיגעו לי בכסף. ממש לא בא לי. מי שלא יודע, הסוכנת לוקחת 20-30%, לא משנה, מהרווחים שלך. יש כאלה שלוקחים ככה ויש כאלה ככה. כל אחד זה אחרת. וגם פחדתי להתאכזב, כאילו, בואי, זה חוזה לכל דבר. מה זה חוזה? זה חוזה. כאילו, חד משמעית. ופחדתי שאם אני חותרת עכשיו, אז כאילו, גם יש סיכוי שאני נדפקת כלכלית, וגם יש סיכוי שאני גם לא מרוצה, וכאילו, למה? כאילו, בסדר, נכנסת לי עבודה, אני יכולה להסתפק במה שיש לי, וגם יש לי, ברוך השם, פה, וגם אין לי בעיה לפנות למותגים, אין לי את הבושה הזאת שיש לאנשים אחרים. אבל ישבתי איתה, קוראים לה נופר, ישבתי איתה לשיחה, זה אמור להיות פגישות יודעות 30 שעה, לדבר רגע על מה קורה, 4 שעות. כמה דיברנו על עבודה? 10 דקות. התחברתי אליה, תקשיבי, כן, התחברתי אליה, קודם כל היא מאוד מאמינה, כאילו בדת וזה, איך שישבנו, היא שתתה קפה, היא בירכה, אמרתי, טוב, סבבה, הולכת להיות הפאנט שלי. חד משמעית. אבל רגע, איך החלטת כן לתת צ'אנס לזה? כאילו בסוף אם את מסתפקת במקום שלך, ואת מצליחה להביא מותגים בעצמך, אז מה בך כאילו כן רצה לתת את הצ'אנס סוכן? א', הייתה לי הרגשה בלב. באמת, אני לא בן אדם שיש לו איזה אינטואיציות יותר מדי וכאלה, אבל באותו יום, והתייעצתי עם חברות שלי שמבינות, וכזה אמרו לי, לא, ותשני ככה, ותעשי ככה, ובאותו יום אמרתי, כאילו לא מעניין אותי כמה שהחוזה כביכול יכול להיות קשה, ממש בא לי לחתום אצלה. כאילו ממש הייתה לי הרגשה טובה לגביה, ואגב אני מרוצה ברמות, כן, ברוך השם. אבל
אמרתי, טוב, אני עושה X כסף בחודש, יש לי X קמפיינים בחודש, יש לאן לעלות. זה לא שאני כאילו, יש לאן לעלות והיא יכולה להביא אותי למקומות שאני לא יכולה להביא אותי. ולמה לא? כאילו, בסדר, מקסימום לא ילך, לא הייתי מרוצה, לא יודעת מה. אז כל טוב, אז קמים והולכים, כאילו, לא התחתנו. נכון. כל טוב. עכשיו יש לי שאלה. את בסוף אמרת שאת פונה למותגים, בעצמך. איך עושים את זה? כאילו, תספרי לי על שיחה שלך עם מותג שהחלטת כאילו, בתחילת הדרך, זה לא עכשיו כשכבר יש ביטחון וצברת. שאמרת, וואלה, בא לי לעבוד איתו. מאיפה מתחילים? איך פונים למותג? איזו שאלה מכשילה. כי תמיד מתייעצת על זה. אגב, אני לא עושה החלטות לבד, זה מאוד חשוב גם לציין. אני לא יודעת להפריט. עם מי מתייעצת? עם רון, ברור. רון אין דבר שאני אעשה בחיים, וכאילו, אני לא מתייעצת איתה לפני, נדיר מאוד שזה יקרה. אני פשוט שולחת להם, היי. קורה. סתם, אני באמת רושמת, היוש, מה נשמע? ראיתי את ה-XYZ שלכם, ממש אהבתי, נשמח לעבוד איתכם בשיתוף פעולה. אבל אגב, חשוב לציין גם, זה רק אני ספציפית, אבל לי יש ממש חוסר ביטחון כאילו זה גם אחת הסיבות שלקחתי סוכנת, שאני לא יודעת לדרוש את כמה שאני שווה. אני גרועה בזה. וזו הייתה השאלה הבאה שלי. יפה, תקדמתי אותך. לא יודעת לתמחר את עצמי, לא יודעת כמה אני שווה, גם אני יודעת, בואי, אני לא בשוק כאילו של מותג ויודעת כמה זה משתלם לו או לא משתלם לו, ואני מאוד מפחדת לאכזב מותג. בגלל זה אני גם שאלתי על הפעם הראשונה שפנית למותג. כי בסוף, מעבר לבושה שנייה שצריך להתגבר עליה, מאיפה את יודעת לדרוש מחיר כשאת לא עברת בזה לפני כן? אז כשאני פונה למותג, אני לא יכולה לדרוש מחיר. אני לא מצליחה. אני יכולה להגיד לך שיש לי חברה גם בלוגרית, עוסקת גם בתחום, והיא קבוע פונה למותגים, והיא גם קבוע מציעה כסף על זה. והתייעצתי איתה כמה פעמים, אבל אין לי את האומץ, כאילו זה מרגיש לי, אני הורדתי מהאגו שלי, ובאתי אליכם, אני לא יכולה גם לדרוש כסף על זה. אם הייתם רוצים אותי, הייתם פונים, אתם כנראה יודעים מי אני, כאילו זה לא שיש... אז כשאני פונה למותג, אני לא לוקחת כסף. אז זה גם משהו אולי לייצר ביטחון. בעצמך, להאמין שנייה מה בסוף צריך להגיד שנייה בריש גלי. יוצר תוכן הוא המותג. את צריכה לשווק את עצמך. את המותג של עצמך. אז אם את לא תדעי מה את שווה ב100%, מאוד קשה להעביר את זה לאחרים. איך תמכרים משהו שאתה אולי לא מאמין בו עד הסוף. אז זה גם נקודה חשובה שצריך רגע להתעכב עליה. כאילו מתי נוצר לך ביטחון הזה שאמרת, וואלה, אני מספיק טובה, עליתי את עצמי למותגים. אבל יכול להיות שהמותג הראשון שפנית זה היה כזה, טוב, נעשה, מקסימום יגיד לי לא. כן, לא מקסימום בסדר, לא אמכור, הוא לא שילם לי, הכל טוב. בדיוק, כאילו אני נהנית כזה גם סתם אם אני לא עושה כסף, בתור התחלה כשאת עוד צעירה. אבל בשלב מסוים, וואלה, את כבר רוצה להתפרנס מזה. יש לך עוקבים, יש לך קהל, הוא מחכה, הוא צמא למשהו. ואני חושבת שאם את לא מאמינה בעצמך ולא יודעת מה את שווה, אז איך המותג יכול להאמין לך? אז איפה זה קרה אצלך? איפה היה השינוי הזה? וואי, זה מביך להודות בזה, אבל אני חושבת שאף פעם אין לי הערכה עצמית ברמה כזאת גבוהה. כאילו, זה גם אחת הסיבות שלקחתי סוכנת, כי אני אף פעם לא יודעת להגיד, וואלה, חוץ ממותג שיער. מותג שיער אני יודעת שאני אמכור. תראו את השיער. ביוטי, the beauty intelligence, קוד קופות. אבל אני חושבת שכאילו, יש לי ממש בעיה עם הערכה עצמית בקטע הזה, וגם תמיד אני באה עם מותג חדש בחששות, אבל חרדות, זה לא חששות, זה חרדות של, אם שיגעו לי כסף, מה אני אעשה? אם אני לא אמכור, ואם אני לא אמכור, אז אני אעשה, אז כאילו, אף פעם לא היה לי את הקטע הזה, שאני או פונה למישהו, או מישהו פונה אליי, ואני אומרת, אני יודעת שאת זה אני עושה פיקס, כאילו שבוודאות אני עושה בחירות, ואין דבר כזה שלא מרוצים ממני. אגב, בגלל זה תמיד קל לסובב אותי ולהקם אותי. אני מתגמשת עם כולם, כי אני אומרת, הם לא היו מרוצים, אז מישהו בסוף ברוך שלא רוצים, כן? כן, אני מביאה את עצמך. אני מאוד מביאה את עצמי, כן, אבל גם... זה אני אומרת שנייה בתור מישהי, עזבי חברה. אני שנייה בתור הקהל שלך, בסדר? אני כשאני רואה אותך מהצג, ואני רואה הרבה יוצרות תוכן אחרות, זו גם הסיבה למה בחרתי אותך. אני חושבת שקל מאוד להתחבר אלייך, בגלל שאני מדברת מאוד בגובה העיניים. גם כשאת מדברת על מותג, את אומרת, למה את אוהבת אותו? לא של, תקנו, זה נורא יפה, זה עוזר לי השיער, תראו את השיער שלי, איזה יפה, וואו, אני מתקלחת במקלחת, זה לא כזה. זה ממש שנייה, אבל לא, תקשיבו. גם היה גם פעמים שאמרתי את החסרונות במותג, שזה אני גם אוהבת. חשוב להגיד גם שיש מותגים שאת תתחברי, ואולי לא לכל המוצרים. אז איפה הגבול הזה בין שנייה
להביא את המותג בלי ליפול למקום הזה של רק למכור, רק להיות. זה משהו שאני מציינת מההתחלה עם מותגים, נגיד אם מותג טיפוח נכנס עליי, אם זה סקינקר או אם זה שיער, אני אומרת, קחו בחשבון 3 שבועות, לא לפנות, לא לדבר איתי, אני מנסה את המוצרים, כאילו אני לא עולה לפני, לא משנה איזה הנחה, איזה מה יוצא, אני עכשיו 3 שבועות בניסיון. וגם אני עושה אישור קו כזה מראש עם מותגים, כי בואי, בסופו של דבר כשבן אדם משלם לך, לא מעניין אותו אם את, כאילו מעניין אותו אם תהיה אמיתית או לא תהיה אמיתית, אבל הוא רוצה שתגידי רק את הדברים אותו, ואם יש לך חסרון במוצר, תבלי ירוק ואל תגידי. ואני ממש מציינת את זה לפני, שמה שאני לא, כאילו, מה שאני לא אוהבת, לא ייכנס עליי. לא, היה לי, תקשיבי, אם הייתי מסתכלת רק על כסף, ולא על מוצרים שאני באמת כאילו אוהבת, מתחברת, או אני חושבת שהם בכלל שווים את הכסף, כאילו בואי, אני יכולה לעבוד עכשיו עם, אני לא רוצה להגיד, שלא יפנו ביי, אני יכולה לעבוד עם מותג שמציע לג'ינס 2,000 שקל, אבל אני, מעיין רז, לא אקנה ג'ינס ב-2,000 שקל, אז אני גם לא אפרסם ג'ינס ב-2,000 שקל. אבל אני עושה כזה אישור קו מראש, שאני אומרת כאילו, במידה ואני לא מתחברת, סבבה שאני אגיד, לא כל המוצרים להגיד, לעשות לשון הרע, מותג זה גם לשון הרע, אבל כן, אבל אני עושה פשוט האישור קו הזה לפני, כי אם יש משהו שאני לא מתחברת, אני אומרת אותו, תמיד אני אומרת. קרה לך שמותג אמר לך לא? מלא פעמים. והיה לי חשיבה כזה לרגע, ברור, מלא פעמים. כן. איך הרמת? היה לי איזה מותג שממש רציתי, ואני זוכרת שהרדפתי אחריו, ואני מנסה להיזכר מזה, ואני לא זוכרת עכשיו. אולי נמציא רגע גדילה. שם תוכן. לא משנה, עזבי, אבל אפילו לא יכולה להגיד מותג ספציפי. איך כאילו המדשה שאת מנסה, אומרים לך לא. בסוף חולקי שזה כמו קצת כמו אודישן, כאילו אני באה מוכרת את עצמי ולא קיבלו אותי. אז אני יכולה להגיד לך שבוא נעשה נגיד את 3 חודשים האחרונים, שסוכנת זה עובד ככה שאני יכולה לבקש ממנה מה שבא לי, בא לי מותג מסוים, אני מבקשת אותו. ואני יכולה להגיד לך הנה אני אומרת, אולי הם יעמדו איתי אחרי זה, קסטרו, אני חולמת על קסטרו, קסטרו לא רוצים אותי. למה? מה עשיתי לכם? באמת שאני שלחת לסוכנת שלי, ואני אומרת לה, תקשיבי, אני רוצה קסטרו, הם לא רוצים. ווואלה, מבאס ברמות, כאילו לפעמים זה נופל גם לפעמים על תקציבים, ועל כמה נפל פעם על עוקבים? פעם אמרו לך שאין לך מספיק עוקבים? לא שאני זוכרת. זה כן נופל בתקציבים על עוקבים. כאילו יראו שיש לך, לא משנה כמה את עושה, כמה מחיר את עושה אגב. כאילו אם מותג עכשיו סתם, זה כן משנה, סליחה. אבל ספציפית שמותג רואה אותך בפעם הראשונה, והוא רואה אותך מעיין עם 30,000 או מעיין עם 60,000, הוא יישאר לך כפול, נקודה, אין דבר כזה שלא. אבל בסופו של דבר מן הסתם שהמחיר הוא קובע. אבל וואלה מבאס של החיים של מותג, לא רוצה לעבוד אותך. במיוחד שיש מותג שאת רוצה, גם כל כך קשה למצוא מותגים שבאמת מתחברים אליהם ולא סתם בשביל לסמן וי. כן, כי אני לא מחפשת לסמן וי. שאגב, זה גם שאלה מעניינת. בהתחלה את מרגישה שאמרת כן לכל מה שבא, רק בשביל להתקדם בתחום, או שכן עשית סלקציה? עשיתי את הסלקציה יחסית מההתחלה, כאילו כן מוצרים שחשבתי שהם כן טובים, אבל בוא נגיד שהשטיפה האינטימית, לא משנה כמה מציעים לי היום, אלא אם כן זה 70,000, 50,000, אני נוגסת אתכם, בגופי את הפרזנטורית. אבל ברור שלקחתי בהתחלה גם בשביל כסף וגם בשביל סתם, אבל באמת שכאילו כל כך מעטים הדבר, גם זה לא משהו שאני אומרת, אם מישהי תקנה, היא תתאכזב והיא לא הולכת להאמין לי. פשוט דברים קצת מיותרים, כמו בסדר יאללה עוד קרם לפנים, בסדר יאללה שטיפה אינטימית, כאילו הכל טוב. אבל על איכות של דברים של מוצרים, בחיים אני לא אתפשר, ובחיים לא משנה מה יקרה וכמה ישלמו לי, אני בחיים לא אקח סתם. ומתי עברת את השלב הזה שפה אמרת כבר, טוב, אני במקום שאני כן יכולה לעשות סלקציה למותגים שפונים אליי? עשיתי את זה לא בגלל כסף, לא בגלל שאמרתי אני במעמד כלכלי מספיק טוב, אבל אני חושבת שלפני זה 3 שנים נגיד, כשבאמת התחלתי קצת עם המותגים, ואני באמת אני יכולה להגיד לך שאם עכשיו אני מסתכלת על כסף שוב, אני יכולה להכניס מלא מותגים, אבל בא לי כאילו לקחת מותג וללכת איתו ממש רחוק, אז לפני 3 שנים, ואני מתייעצת על זה עם רון כל הזמן, פונים אליי כל מיני מותגים שיש להם בגדים יפים, סבבה, אני לא אומרת לך שלא, ואני מסתכלת לאינסטגרם שלהם או לאתר שלהם, ואתה אומרת, למה לא להשקיע עוד קצת כסף בחודש ותהיו נורמליים? סליחה.
תן פרסים ועוד. בלי להכיר שמות. אבל התייעצתי עם רון, אז רון אומרת לי כל הזמן, למה? כאילו בשביל חודש, עוד 2,000, 3,000, 5,000, 10,000 שקל, מה זה ייתן לך? ואם אני לא, כאילו אם יש מותג שאני יודעת שהוא הולך להיכנס אליי לחודש, ושהם לא המשיכו איתי, אני אומרת בי מההתחלה, לא משנה כמה זה. חוץ מהמשבר הצרכן. סתם, זה היה שכתך לא מותר, שהמשיכו איתי. שאגב, זה סרטון אימא'לה ואבא'לה. שלו פה לא, דוברת על הדיוטי פרי. דיון אפשרי, נכון. לא, זה רלסים, רלסים מצד אחותי. אבל אגב, המשבר הצרכן, זה מותג שדחה אותי. הוא לא חצק אותי גם. למה? מאיזה סיבה? שמי, מה זה? זה לא מסיבה מסוימת, כמו שכאילו, הם לקחו אותי בכוונה של יש מבצעים בחודש אוקטובר זה, יש מבצעים בחודש הזה, את הולכת לפרסם X פעימות, X כסף, מקבלת את המוצרים וביי. אמרתי, טוב, אני חייבת להוכיח את עצמי. שלחתי לבעלת המותג, לבעלת המותג, כאילו זאתי שמדברת עם המשפיעניות, תפתחי לי קוד קופון על הכל, תפתחי לי לינק מקודד על הכל, אני הולכת לפרסם את כל האתר שלכם, אני חייבת לעשות מחירות, חודש הבא איתי. היא אמרה לי, אני סובכת, תני בראש. אין לי בראש, ואית ענה דקורוקס. סתם, היה מחירות סבבה, אבל כאילו... לא כמו שציפי. לא מספיק. אפרופו רון, את מזכירה אותה הרבה. אפשר שלא. בסוף שתיכן יוצרות תוכן. ואיך שאומרים על פרגון? אני חושבת שאם זאת הייתה... לא, אני חושבת שזה אני בכללי. אני חושבת שמה ששלי שלי, ומה ששלה שלה, ומה ששל כל בלוגרית אחרת של כל בלוגרית אחרת, וזה לפעמים כן קשה, כי אני אומרת את זה, ואני תמיד אומר את זה, ואני אומרת את זה גם בגאווה ענקית, רון מעליי. כאילו רון בתחום הזה הרבה שנים לפניי, רון מצליחה יותר ממני, כל אחת והעמדות שלה והניסיון שלה. אבל בסופו של דבר, כשאת רואה שמהצד השני אין קינה, ואין פרגון, וזה מאוד מאוד הדדי הפרגון הזה, אז בא לך לפרגן לבן אדם הזה גם. ולא משנה כמה, יכול להיות לי קמפיין החלומות. קמפיין החלומות שהוא היעד שלי בחיים, ואני רוצה אותו, גרון תשיג אותו, אני אגיד לה, יבת. זה יבת זה, אבל וואלה, אני אשמח בשביל המקסימום. זה, אני חושבת שיש לי ולרון, כאילו זה, בדיוק דיברתי אתמול עם הרב בטלפון, אין לו מושג עליי ועל רון, הוא לא יודע שאנחנו החברות הכי טובות, הוא לא יודע מה שכולם יודעים, הוא אמר לי אתמול בטלפון, זה שהציפת החשכתי לשיעור תורה שלו, אתן החיות. אמרתי לו, נכון. אז הוא אומר לי, באמת אתן החיות? אז אמרתי לו, לא, אבל ככה זה מרגיש. כשמישהו מפרגן לך, בא לך לפרגן לו בחזרה, ואני חושבת שיש פרנסה לכולם, ויש עבודה לכולם, ויש שפע לכולם, וצריך לדעת לפרגן, אין מה לעשות. אבל קרה לך מקרה שזה טבעי. בואי, אני לא חושבת שיש לי חברה שלא הקטע שאולי קצת קינאתי ולא אמרתי. וזה לא השפיע על החברות שלנו, אבל כן זה תפס אותי באיזשהו מקום של וואי, בא לי גם. אז קרה לך מקרה כזה איתה? כמו שדיברנו מקודם, יש קינה שהיא בריאה, ויש קינה שהיא לא בריאה. נכון. ואני יכולה להגיד לך שאני חושבת שדווקא מה שיש לי עם רון, אני אפילו לא אקרא לזה קינה, ואני באמת אקרא לזה השראה. אני לוקחת ממנה כל כך הרבה השראה, כי היא בלי תמיכה של אף אחד, ובלי עזרה של אף אחד, וגם עוד לפני שהיה לה סוכנת, ולפני שהיה לה הכל, היא עושה את הכל כאילו בידיים שלה, והיא חדורת מוטיבציה ברמה קיצונית. אבל אני יכולה להגיד לך שהיה לי לפני חודש וחצי, חודשיים כזה, עם כל המצב שהיה מלא אזעקות, והייתי כל היום בבית, והיא לא היה לי חשק לעבוד, וגם כאילו אמרתי, טוב, עוד טיקטוק של איפור, עוד סרטון של זה, עוד סרטון של זה, והיה לי איזה כמה ימים שהתרחקתי מרון, כי פתאום רון התחילה לדבר על מלא דברים, זה התחילה לעלות מלא תוכן, ומלא מלא דברים, בסופו של דבר את רואה משהו, את אמנם לא באה להעתיק, אבל זה נחקק לך במוח, ואז את יכולה לדבר עליו באותו כמה ימים אחר כך, וזה נראה כאילו העתקת ממנה. עכשיו אנחנו גם ככה נראות אותו דבר, דומות אותו דבר, עושות הכל אותו דבר, אז, ולא בא לי להיות, כאילו בא לי את השונות הזאת גם באיזשהו מקום. אבל אני לא מסתירה את זה מרון, ממש עשיתי לה שיחה, ואמרתי לה, תקשיבי, הייתה שאין בן אדם, אני לא מנסה לדעת על זה, אין בן אדם ביקום שאני אוהבת ומפרגנת, ואני מעריצה אותה ברמות, אבל אני שבוע שמתי אותך על השתקות שנייה. אני לא הסתכלתי לך בסטורי, לא ראיתי כלום, צרם לי, כאילו וואו. שיש איזשהו מקום שאת, כאילו, עזבי רק את כל העניין של הקמפיינים, גם בעניין של כלכלית, וחכמה כלכלית, כאילו, והשקעות, וקנתה בית, וקנתה רכב, אני אומרת כזה,
רגע, חכי שנייה, אני פה מאחורה. עכשיו, גם הקטע שאני ורון, שתינו אותו דבר, אוהבת להישאר במקום הנוח שלנו, קצת עצלניות, ואנחנו תמיד כזה על אותו לבל, ופתאום רון התחילה לרוץ, אז אמרתי כאילו, אני גם מתחילה, חכי שנייה. אבל עשיתי לה שיחה על זה, כאילו זה אף פעם לא קינה שהיא גם ממש הבינה אותי, ואמרה לי, וואי, אני הכי מבינה אותך בעולם, למה את לא מדברת? כאילו, כי חיכיתי עם זה איזה שבוע. דברי איתי, אני אעזור לך, אני אעץ, כאילו. אני חושבת שזה תחום שקצת קשה לגעת בו. כי קנאה, רוב האנשים בעולם מכירים קנאה כרגש שלילי. אני חושבת שהיום כשהתבגרתי, אני לוקחת קנאה למקום מה זה בונה, ושאני יכולה לצמוח ממנו. כי אני חושבת שכל בן אדם היום שאני מקנאה בו, זה כי יש משהו בו, שבא לי אולי בעצמי וחסר לי. או שבא לי ואני מפחדת. תחום שבא לי ללמוד או לגעת בו, ואני מפחדת. וסתם דוגמה, אני רואה אנשים שיוצאים מהאזור הנוחות שלהם, ואני בן אדם שמאוד אוהב להיות במקום הנוח שלו, וזה מעצבן אותי. אני אומרת, איך הם עושים את זה? איך הם עושים את זה? והיום אני במקום של ללמוד. לבוא לשאול, אם זה בן אדם שאני מכירה, אז אני לא מתבייש, אני באה ושואלת. ואם זה בן אדם שאני לא מכירה, אז אני עוקבת אחרי הדרך שלו, לראות מה אני יכולה ללמוד ממנו, מה הוא עשה שאני לא הצלחתי או לא ראיתי. ואני חושבת שאחד הדברים הכי חשובים בין חברות, בטח ובטח בתחום כזה, זה לבוא ולדבר, להציף את זה. כי אם יש משהו שעומד באמצע, בטח כשיש לכם קהל משותף, ואנשים שיכולים לראות כשמשהו לא בסדר, וכשזו חברות כזאת טובה, צריך לשמור עליה. נכון. חברות זה דבר נדיר. זה באמת דבר נדיר. אבל אני גם חושבת שיש כאילו שתי סוגים של קנאה. או שאת אומרת, מה, באיזה קטע יש לה את זה? כאילו, למה? לא מגיע לה, לא זה מידת ממקום של קנאה, למרות שיכול להיות שמגיע לה, והקנאה שאני מדברת עליה זה יותר קנאה של כאילו, בא לי גם. בונה, כל הכבוד, אני גם רוצה. בת אלף. כזה, כן. זה קנאה טובה. כאילו, זה קנאה שהם בסוף מרימה אותך למעלה, כי וואלה, אחרי השיחה הזאת שאמרתי לרון, כאילו, שקצת צרם לי, וקצת הלחיץ אותי, זה דרבן אותי קדימה. כאילו, לחקור עוד דברים, לעשות רשימת הרעיונות של החיים, ואותו יום שלחתי הודעה לסוכנת שלי, עכשיו לשלוח לי קובץ של השראות, ומה אני הולכת להראות באינסטגרם שלי? מה אני עושה חדש? איפה המען החדשה? זה משהו שהוא שלי. לקחת וצמחת מזה. צמחתי. מהממת. איך את מתמודדת עם ביקורות? איזה כיף זה להגיד שכמעט באין לי ביקורות רוב. אבל קרה לך. קרה לי חד משמעית. אפילו לא מזמן, לא? הייתי בטיקטוק. וואו, זה אבל נדבר על הסרטון הזה. חכי, לפני שתדברי על זה, אני דווקא רוצה לדבר על איזושהי תופעה שיש לאחרונה, שבנות, תביני, אני אפילו לא מהתחום, זה מה שאני ראיתי וצרם לי. בנות מהתחום, יוצרות תוכן, או כאלה שאולי טיפה פחות, שפותחות על יוצרות תוכן אחרות, ואני חייבת לשמוע דעת איך הוא הנושא. וואו, כמה דעה. ושנייה תשימי בצד, אני יודעת שזה נושא קצת רגיש, כי ספציפית זה קרה לך עם רון, אבל איך לומדים לא ליפול מהדברים האלה? וואי, לא ליפול מהדברים האלה זה משהו ממש קשה בעיניי. כאילו אם אתה לא בן אדם חזק, זה קשה לי כאילו להגיד לך איך לא ליפול מזה, אבל אני יכולה להגיד לך כל מי שעשו עליה סרטון רע, וכל מי שדיברו עליה, והסרטון של דניאל עמית שעדיה יש עשה, והסרטון של משמע, אני אפילו להזכיר, שהיא עשתה על רון, עם כמה שכאילו עשו עליהם לשון הרע, ועשו עליהם שיימינג, ועשו עליהם זה רק מעלה להם את החשיפה. כאילו, סליחה, ספיר בורגיל, אבל מי זכר שהיא קיימת עד הסרטון הזה? זה הדבר הכי טוב שיכולו לעשות לה. ורון, סבבה, ידעו שהיא קיימת, מן הסתם, אבל עם בפה של כל בחורה, ואפילו גם גברים בארץ, אין פרסום רע. גם דיאן שוורץ כמה רע עשו עליה, ואיפה היא היום, כאילו. אני מסכימה, אבל בסוף, את צריכה גם בסיטואציה כזאת, לקום על הרגליים האחוריות, ולהראות לקהל שלך שהכל בסדר, וממשיכים כרגיל. זה לא כזה פשוט. אז אני לא חושבת שצריך דווקא לקום על הרגליים ולהראות שהכל בסדר. לא, סבבה להראות שנפגעת מזה. כאילו מותר לך להיפגע, ברור שתיפגעי מזה. אני יכולה להגיד לך שגם בתגובה הכי קטנה, בגלל שאני לא מקבלת איזה מיליון תגובות רעות, אבל כשיש לי תגובה הכי קטנה, אני אומרת כאילו, מה עשיתי לא נכון? לא, זה לא אוהבים אותי. אבל אני חושבת שכל בן אדם צריך להסתכל על זה ולהגיד כאילו, א', בבן אדם שלא בא לך לשמוע ממנו עצה, גם אל תיקח ממנו את לא להקשיב לדעה שלו בכלל, הדעה שלו לא רלוונטית. כאילו, אם לא בא לקחת למישהו, אני לא סמכת עליו, אני לא הולך להתייעץ איתו, אני בטוח לא להקשיב לדעה שלו. במיוחד אם היא שלילית.
ומעבר לזה זה עוד פרסום, אז כאילו, מה הבעיה? אבל הכי אני חושבת ואני יכולה להגיד לך שנגיד לפני 3 שנים לקחתי על עצמי, זו מילה גדולה, אבל הפסקתי לעשות לשון הרע, את הכי יודעת את זה? כמה אני, לא, די, זה לשון הרע. אבל בנות שהן מתיימרות לא להיות בלוגרית, ואני לא זה ואני לא זה, והן רק מייצרות תוכן, בטיקטוק סתם בשביל הכיף, כדי שבנות יכתבו להם וידברו איתן, אבל אז הן רוצות להביא סרטון שיביא מלא לייקים, אז הן הולכות ומלכלכות על בלוגרית אחרת. למה? כאילו איזה רע זה, למה לא להפיץ טוב? למה לעשות כאילו, אני לא רואה את עצמי יושבת בבית, ורואה טיקטוק של מישהי, או סרטון של מישהי, או לא יודעת מה של מישהי שאני לא אוהבת, ופותחת את הסטורי ומלכלכת עליה. ואני חושבת שזה גם מחוסר ביטחון. בן אדם בסוף, שרוצה קצת לעלות לעצמו, אומר, וואלה, זאת יש לה מלא עוקבים. שיראו קצת דברים רעים, מה קרה? גם בוא נקפוץ קצת על הגב שלה. בדיוק, אני חושבת אבל שזה ממש זה. ובסוף זה המקום שלנו גם להגיד, ביקורת רעה תמיד תהיה, לטוב ולרע. אנחנו בוחרים לצמוח ממנה, או ליפול ממנה. ובמיוחד בתחום כזה שכל מאחורי הגב או לא מאחורי הגב, יבקרו אותך. יגידו על התוכן שלך שהיא מעלה רק תוכן ממומן והיא עובדת עלינו. שזה גם, כאילו, עוד שאלה לשאול. חשיבה. אני רואה הרבה בלוגריות שאומרות, זה לא ממומן, ובסוף את רואה שזה הכי ממומן שיש. אז איפה הגבול הזה עובר? איפה את יודעת לשים גם, להיות כנה עם הקהל ולהגיד, תקשיבו, זה ממומן. כל טוב, אבל בסוף זה העבודה שלי, זה הפרנסה שלי, אני רוצה להביא משהו בשבילכם. אתם הקהל שלי, אני עושה את זה בשבילכם. תמיד אני אומרת את זה, ושעכשיו שיש את כל השיימינג על בלוגריות וכאלה, אני אומרת, מי שלא רוצה, אני נותנת לכם ערך מוסף כביכול, יש לכם הנחה. אוהבות אותי, רוצות ההנחה, קחו. לא בא לכם, לא נעים לכם בעין, תורידו, אוקיי, זה כאילו, ללחוץ ככה 2.5 ודי. קולמי ממני, יאללה, באמת יאללה, אבל אני חושבת שהם, כאילו בשטאפים, בגלל גם הסערה הזאת שניתה, אם את תשימי לב שאת נכנסת לי לטיקטוק, אני מתחילה סרטון ואני אומרת, זה ממומן, ואני גאה בזה ברמות שזה ממומן. כאילו, איזה כיף זה שמותג שאני אוהבת משלם לי, איזה זכות מטורפת זאת. אני חושבת שפשוט, התחום הזה של יוצרי תוכן נהיה כל כך, כל בחורה היום שקצת יש לה עוקבים, נהיית יוצרת תוכן. עכשיו, אני חושבת שאם נעצור שנייה ונבין שזה עבודה לכל דבר. סבבה? אם היית עובדת במשרד והיית מקבלת איזה כסף, מישהו היה אומר לך משהו? לא. אז למה כשאת מוכרת משהו באינטרנט? אם היית מוכרת משהו, את אותו מוצר בחנות, אף אחד לא היה אומר לך כלום. אז בסוף את מוכרת את אותו מוצר ברשת. והכל בסדר, זה שנייה לשים את זה על השולחן ולהסביר לאנשים שזה מה שאומר יוצר תוכן בסוף. נכון שאת גם מביאה את עצמך, ונכון שאת לא תמיד תדברי רק על המוצרים שאת מוכרת. אבל אני חושבת שזה חשוב מאוד לא לדעת, כאילו, נכון שלכם יש המון עוקבים והמון, יש פה כסף יותר גדול על השולחן. אבל בסופו של יום, אתם מוכרניות לכל דבר. אתם מוכרות מוצרים. אתם משווקות העסקים שאותם אתם מפרסמות. לאנשים צורם שאנשים יושבים בבית כביכול, ועושים כסף ומזלזלים בעבודה הזאת של בלוגריות, אבל הם לא יודעים כמה לחצים באמת, וזה נשמע כזה מצחיק, ואני מברכת ואומרת תודה לעבודה שלי כל יום, אבל זה לחץ נפשי אחד גדול. א', להיות עצמאי, זה בעשה, זה קשה במדינה הזאת. אבל גם בכללי זה לחצים, כי וואלה, את כל היום בלחץ שאת, תחשבי שיש לך, לא משנה, איקס מותגים שאת עובדת איתם בחודש, זה איקס אנשים שאת עובדת מולם ומדברת מולם. זה אנשים שפוטנציאלית את יכולה לאכזב, וגם מעבר לפוטנציאלית את יכולה לאכזב, זה הכסף שלך. הכסף שלך תלוי רק אך ורק בך. את לא הולכת למשרד בין 9-5, מקבלת משכורת של 10,000 שקל בחודש, וביי, את עובדת על זה. אז כשיש לך את כל כאילו מאוד קל ליפול לא מכרתי מספיק, והחודש הזה עשיתי פחות מחודש קודם, והוא לא מרוצה ממני, והוא לא זה, ומה אני צריכה לעשות עכשיו, איך אני ממציאה את עצמי מחדש, כאילו, אנשים אומרים, יאללה, את כמה... מה היא כבר עושה? היא מציינת. כן, עושה פילאטיס, מצלמת חבילה 2, וביי. הם לא רואים את כל העולם שמאחורי זה, וזה, וואלה, זה חתיכת עולם. קחי אותי לך נראה יום שלך. אז ככה, אני כמה... יום בחייך. אני חושבת, אני יכולה לנהל אותו איך שאני רוצה, ואני עדיין בוחרת לקום. עכשיו זה לא כזה מוקדם, אבל 7 בבוקר, סבבה, מה? לא? 7 בבוקר, אני קמה בבוקר, 1.5 שעה, שותה קפה עם עצמי במיטה. חייבת את 1.5 שעה הזאת להתאפס. כן, חייבת, לא, סתם לא 1.5 שעה, אבל איזה 40 דקות שותה עם עצמי קפה,
ופשוט עוברת על כל ההודעות מהלילה. כאילו מצטברות לך, את מעלה סטורים, אין לך כוח לענות לכולם, גם אין לך זמן לענות לכולם, אז בבוקר אני עושה כזה טוב, יאללה, חמל. אני עובדת בתכלס בשירות לקוחות. אנשים יודעים את זה, אבל זה שירות לקוחות. אבל זה די באשמתך. אני ראיתי את העול שהעלית של שיין. למה רשמתי להם? תשלחו לי הודעה בפרטי. זה ממש בעיה שלך. איזה טמטום זה היה. אבל הנה, העליתי סטורי של הכישורים, ומה הם עשו? עדיין שלחות לי בפרטי הודעה, אבל יש לך בסטורי. תצק לי. אז את כמה בבוקר נמרחת במיטה, ומה אז? פשוט מתחילה לצלם, ואני יכולה להגיד לך שיש לי הרבה ימים שאין לי מה לעשות. כאילו שאני אומרת, טוב, יאללה, רואים סדרה, יושבים בטלוויזיה. כן, כי בסוף נגיד, סתם אני אומרת, את צריכה לציין נגיד סטורים למותג, אני לא יודעת איך זה עובד בדיוק, אבל כמה סטורים למותג בחודש, להעלות איזה ריל, כשאת מסבירה כאילו על המוצרים, זה יכול להסתכם גם בשבוע עבודה, לא? נכון, זה לא בשבוע עבודה, אבל כי מחלקים את זה לימים, כי בסופו של דבר אני לפחות מצלמת מעלה באותו יום, או אם אני, כאילו יש לי את זה נגיד בסופש ואני יודעת שאני לא אפנה, אז אני אצלם איזה יומיים לפני זה. אבל בתכל'ס זה גם, שוב, תלוי כמה קמפיינים יש לך, בואי, אין לי 30 קמפיינים עדיין. אבל כן, יש ימים שאני יכולה למשוך קצת הזמן שלי, שאני רוצה להכניס אימונים וחברים וללכת להצטלם, ואני יכולה להגיד לך שזה העבודה שגם שאת בבית, ואת שוכבת במיטה ורואה טלוויזיה, המוח שלך עובד כל הזמן. א', את במצפון. שאת לא מרוויחה כסף עכשיו באותה שניות, למרות שאת מרוויחה כסף. אבל את אומרת לעצמך, טוב, מה עוד אני יכולה לעשות? מה עוד אני יכולה להביא? ואני יכולה להגיד לך בוא נגיד 40% מהיום שלי, כשאני לא עובדת ולא מתעצלת, אני יושבת על הטיקטוק ושומרת סרטונים, ויש לי עמוד, יש לי בפתקים דף, שאת יכולה לגלול בו ככה, של רק רעיונות למה אני יכולה לעשות. זה אפילו לא רעיון בגדול, זה כאילו מילה אחת שאני אזכר ויכולה לפתח אותה. זה פשוט כל היום לחשוב על מה את יכולה לעשות חדש ומה את יכולה לצלם. אז איך לא נופלים לטרנדים? אי אפשר לא ליפול לטרנדים. אבל איך בכל העולם הזה את מצליחה להביא את עצמך, ולא ליפול למה שהולך היום? כי בסוף זה מה שמביא לך את הקהל שלך, שהם אומרים, טוב, ראיתי את זה כבר. אבל לעומת זאת, אם הם רואים משהו אצלך שהם לא ראו קודם, זה כן משאיר אותם אצלך, זה כן מושך אותם להסתכל בתוכן שלך. נכון. יש פה משהו קצת שונה. אני חושבת וואי, וזה יישמע כזה מצחיק, כי אני חיה את העולם הזה. אני כאילו לא מסתכלת לאנשים בסטורי, בכלל. אני לא יודעת מה הטרנדים. אין לי מושג. כאילו, יש דברים שנדברים עליהם, זה טרנד עכשיו, אני כזה, איזה טרנד? אני לא מכירה. אבל אני חושבת שפשוט באמת צריך ממש להביא את עצמך. כאילו, אחת מהסיבות שאני לא מסתכלת בסטורי, זה שאם אני מסתכלת בסטורי, זה על חברות שלי ולחברים שלי, ואני, לא, חוץ מרון, שהיא בלוגרית, והיא פשוט חברה שלי, אין מה לעשות. אני לא אוהבת להסתכל על אנשים בתכנים ובמה שהם מעלים, כי אני אומרת, כאילו, לא בא לי לקחת השראה מאף אחד, בא לי שזה יבוא לי אישית. אולי אם הייתי לוקחת גם השראה, אגב, הייתי במקום אחר, במקום יותר טוב. אבל את מסתכלת על כולם, קשה לך לייחד את עצמך, כי גם בסופו של דבר, בואי, כולם יחסית אותו דבר. אז לאחת יש נישה קצת כזאת, ולאחת מדברת קצת על זה, אבל כולן אותו דבר. את יכולה להגיד שאת ניזונה היום עדיין, גם כשיש לך המון עוקבים, רק מצפיות ושיתופים ולייקים, או שתראי שיש יום חלש שזה לא ישבור אותך? אני לא יכולה להגיד לך ניזונה, אבל אני יכולה להגיד לך שזה מעסיק אותי המון, מעסיק אותי ממש, כאילו, אני יכולה לפתוח את הסטורי שלי, וזה רע, אבל אין מה לעשות, בסופו של דבר הסטורי שלי זה הכסף שלי, הצפיות שלי והלינקים וכמה נכנסו ללינק זה הכסף שלי. 10 פעמים בדקה, כדי לראות כמה צפיות עלו לי. ויש ימים שאין מה לעשות, האינסטגרם אומר, אין חשיפה היום, מאמי. לא נותן לך חשיפה. והטיקטוק שעשית ואת אמרת, בדוק התפוצץ, לא מתפוצץ. וזה מעסיק, וזה גם, אני יכולה להגיד לך שזה גם שורד ברמות, כי יש מלא בלוגריות שמצלמות מסך כזה של הסטורי ומעלות לאינסטגרם. פתאום אני רואה כמה צפיות יש להן בסטורי, חצי מהעוקבים שלי ויש להן יותר צפיות, ואני אומרת, מה אני עושה לא טוב? באמת, שלחתי, לפני כמה זמן מישהי ילדה, שלחתי לנופר הסוכנת שלי, ואני אומרת לה, לא הבנתי. וגם לרון, לא הבנתי. למה יש לה יותר צפיות ממני? ואז הן יצאת עליי, שאני לא מעלה מספיק. כן, את לא מעלה מספיק? את חושבת שאת לא מעלה מספיק? אני לא מעלה חצי ממה שאני יכולה לעלות. כאילו, אני חושבת שיש לי גם בכללי, טוב, זה מה שאנשים אומרים, ואני יכולה להגיד כאילו, מה עוד אני אעלה? אבל יש לי דברים בחיים לדבר עליהם, וקוראים לי המון משברים, והמון כאילו, טלטלות רגשיות שקרו, שאני לא מדברת עליהם מספיק, וגם בכללי, יש לי סרט תוכן ובלוגריות שכל יום מעלות רילס, וכל יום פותחות המצלמה. אני עם יום אחד
לא יודעת, הלכתי לשעות בערב, קמתי בבוקר, ולא בא לי לעלות סטורי, אני לא על הסטורי. ואני לא אפרסם את זה, וזה ניכר בעבודה, כי זה לא אמור להיות ככה. את לא, אם את משתכרת בבוקר, בלילה, קם בבוקר לא בטוב, או את קצת מצוברחת, או יש גשם, אין סיכוי שאתה תלכי לעבודה. נכון. אז אני לא הולכת לעבודה פעמים. מפריד אותך להיות לא רלוונטית? הכי בעולם. מפחיד אותי, לא רק שאני אהיה לא רלוונטית, שהאינסטגרם יהיה לא רלוונטי. מה אחרי, כאילו? ובואי נדבר על זה רגע. זה מעסיק אותך? כאילו, מה יהיה ביום שאחרי האינסטגרם? זה מעסיק אותי ברמות, בואו נגיד שנייה שיש לך תואר. במה יש לך תואר? מנהל עסקים ושיווק בפרסום. ואת יכולה לנגב איתו את התחת, או שזה... ממש. מה זה לנגב איתו? זה באמת ברמה לא נעימה. אז למה? למה מראש? בגלל רון. אני אמרתי, אני הייתי בנדל"ן. אני חושבת שרון צריכה לקבל עלייך אחוזים. באמא. אבל גם בפודקאסט שלה היא דיברה, בסדר. אני אגיד לך מה. אני אמרתי, אני הייתי בנדל"ן, אז הייתי מתווכת, ואמרתי, אין לי מה ללמוד תואר זה חרטה בעיניי, סליחה כאילו למי שעושה תארים. כל עוד אתה לא הולך ללמוד משפטים והולך להיות עורך דין, או הולך ללמוד הנדסה והולך להיות מהנדס, כאילו כל הדברים האלה, אני חושבת שזה פשוט מיותר לעשות תואר, סליחה. ואמרתי תמיד, אני יודעת שאני רוצה ללכת לעשות קורסים, גם ידעתי אז בזמנו כאילו שבא לי לעשות מלא קורסים, זה אפילו לא על נושא ספציפי. אבל בגלל שאני ורון עושות את הכל ביחד, היא אמרה לי יום אחד, אני נרשמת לתואר. אמרתי, רגע. חכי, גם אני. שנייה. תקשיבי, אני לא רוצה תואר, אבל כאילו מה, מסכנה, תשבי תלמדי למבחנים ואני לא. אין דבר כזה, ומה, את לא תצאי, וכאילו, אני ארצה לצאת ואת לא תצאי כאילו, כי את לומדת? טוב, נו, אני אעשה גם תואר. וככה היה. ואיך משלבים את זה עם העבודה? לא לומדים, קודם כל. טיפ חשוב, סתם, אבל אני יכולה להגיד לך שזה היה בתקופות מבחנים. עכשיו גם אני לומדת, אין לי סמסטר חופש כזה, אפילו לא יודעת איך קוראים לזה, מרוב שאין לי חופשים. כי לא אני לומדת סמסטר חורף, סמסטר קיץ, 4 סמסטרים, זיבי. איך משלבים? זה הדבר הכי קשה בעולם. לקחתי לימודים של ערב, כי התאורה בבוקר ואני עובדת רק בבקרים. אני עובדת גם בערב, אני מצלמת רק בבוקר, ווואלה, אין חיים כשלומדים וכשיש מבחנים. וגם הייתי אומרת, וואלה, אני נעלמת כאן, הייתי יכולה להיעלם גם ל3 ימים, ולרשום, אני לומדת לצלם רק את המחברות שלי ולהיעלם, אבל תואר, מה לעשות? זה מה יש. מתי את מסיימת? בתכלס, כולם כבר סיימו. רק מעיין רז חסרת אחריות, ורון. אז לא נשאר הרבה. נשאר לי אנגלית ועוד קורס אחד. אני לא באמת לומדת עכשיו. אז מה יהיה ביום שאחרי? את תעסקי בתואר שלך? או שכנראה שתמצאי שם משהו אחר? אני חושבת שאני אכנס לנדל"ן. שזה תחום שעסקת בו לפני. עסקתי בו לפני, אבל שוב פעם, את אומרת, נדל"ן זה כזה גדול. מה בנדל"ן? אני לא יודעת. אין לי מושג מה בנדל"ן, אבל תמיד העולם הזה מושך, גם הכסף שלו מושך אותי. אין מה לעשות, זה הרבה כסף. לא משנה במה את עובדת, זה פוטנציאלי כסף גדול, אבל אני חושבת שזה מה שכאילו הכי מעניין אותי, כי לא מעניין אותי לפתוח מותג, ולהיות זה לא מעניין אותי. מעניין אותי לשתף על החיים האישיים שלי, כל היום מדבר למצלמה, ואני חושבת שגם שאני אהיה לא רלוונטית. גם שהייתי, אגב, לא בלוגרית, היה לי קלוז של האינסטגרם הרגיל הירוק, והייתי עושה להם הולים כל היום, והייתי שואלת אותם, מה בא לכם לראות? אני יכולה לדחות את זה. וואו, היה לי מלא. אבל נראה לי נדל"ן, זה התחום שהכי מעניין אותי, אני לא יודעת לשים את האצבע ולהגיד על מה, אבל זה. טוב, אני אפתח את הנושא שנראה לי שכולן מחכות שאני אשאל. מה עם זוגיות? די. מאיפה להתחיל? וואי, זה נושא קשה. סתם, מה עם זוגיות? כרגע אני לא בזוגיות. נכון להיום, סתם. אני לא ממש בזוגיות. מתי הפודקאסט יצא? יכול להיות שעד אז. יכול להיות שעד אז יריץ סתם. נושא קשה זוגיות, כי זה בדיוק הסרטון טיקטוק שדיברנו עליו מקודם, שאמרתי מה אני מחפשת ואיך אני מסתכלת על גבר. קשה ממש בזוגיות, כי אני פרפקציוניסטית, ואני גם... חכי עוד לפני. אז מה? מפחדים להתחיל איתך? בטוח. בטוח. רואים עוקבים, דיברתי על זה כאילו עם אנשים כזה שמסביבי. גבר רואה מישהי, עזבי שזה הכי לא רוצה שהתחיל אותי באינסטגרם, אבל גבר רואה מישהי עם 30,000 עוקבים. הוא לא יודע איך לגשת. היא לא תענה לי בכלל, זה אפילו לא יודע איך לגשת, זה אני לא יודע שמלך התחילה, כי למה שהיא תדבר איתי? אבל קרא לך מישהו שלח הודעה ואמרת, וואלה, הוא חמוד דווקא. כן, מלא פעמים היה לי. להתפתח מזה משהו?
שמי, כנראה שלא, אם עכשיו אני רואה. אבל כן, יצא לי לדבר עם אנשים באינסטגרם, עם גברים באינסטגרם, אבל בואו נספר את האמת ונשים את האמת על השולחן, אני מה זה לא יוצאת לדייטים, וגם מה זה לא יוצאת. למה? א', כי אני לחוצה להתחתן ברמות. היא ממש רוצה. וזה צריך להתחיל מאיפשהו. נכון, אבל כאילו אם אני רואה מישהו שכאילו, יאללה, אין לו את זה ואין לו את זה, אני גם לא בזבז את הזמן על לדבר איתך באינסטגרם. אבל אני כאילו כל כך חדורת מטרה של אני יודעת בדיוק מה אני רוצה בבעל שלי, ואיזה בית אני רוצה, ואולי איפה, אני לא יודעת, אבל כל השאר אני כאילו, יש לי את התמונה כבר בראש, שכל מי שמגיע מעבר אני פוסלת, כאילו לא מעניין. אז את ביקורתית? לא. אתם ביקורתיות. כן. אני מסתכלת על הכל. ואת חושבת, כאילו, לפעמים שאת עוצרת רגע ואומרת, וואלה, בא לי זוגיות, אבל יכול להיות שמשהו בגישה שלי הוא לא נכון, יכול להיות שאני ביקורתית מדי. אני חושבת שאם לא הייתי הביקורתית שאני היום, הייתי כבר בזוגיות ממזמן. אם היא הזוגיות הכי מושלמת, לא יודעת. אבל הייתי בזוגיות ממזמן. כי אני בוחנת יותר מדי, אני מסתכלת על הכל, וגם על דברים לפעמים שהם קצת כאילו, בכלל לא רלוונטיים. אז איפה הגבול? כאילו, איפה את אומרת לעצמך, תלמדי קצת לשחרר? כאילו, וואלה, הוא אחלה גבר. רק שכיף לי. כאילו, אני אספר. לא על זה, קדם. היה לי מישהו שראיתי במסיבה, והוא היה חתיך ברמות, אז מישהו בסוף זה היה התרמית של הלייף. אבל היה חתיך ברמות, ואני בת 25, והוא אמר לי, אני בן 24. אז היא, טוב, יאללה, מה, שנה נשמע טוב, שנה. ובאמת היה לי כל כך כיף איתו, ולא הרגשתי את הפער הזה, ואגב, פער בגילאים זה אחד הדברים שהכי חשובים לי בעולם, בגלל שאני רוצה להתחתן. כי אני אומרת, טוב, גבר בן 24, יש לך זמן, אני רוצה 30. קיצור, ובאמת יצאנו איזה חודש וחצי, והיה לי כיף, ולא עניין אותי, לא הגיל, לא זה שהוא היה גר בפריז. למרות שאחר כך התגלה שהוא שיקר, והוא היה בן 22! כן, את הסיפור הזה. אבל כאילו כשכיף לי, קצת נעלמי, כאילו אני כזה מחשיכה ומשתיקה את כל הבעיות, גם אם יש הרבה בעיות. ואז נותנת להם לצוף, ומגלה שיש הרבה? כן, כנראה שזה מה שקורה. בעיה זוגיות, זה היה קשה. אני חושבת אבל שהיום בעידן שלנו במיוחד, כאילו פעם היה את הקסם הזה. בן אדם יכול לגשת אלייך במועדון, אז נכון שהיום אנחנו ישר מה הוא ניגש אליי, אבל פעם ככה היו מתחילים, בואי, לפני עידן האינסטגרם, ולפני עידן הרשתות החברתיות באופן כללי, פייסבוק וכולי, ככה היו מתחילים. אז היום אם זה לא דרך חברים משותפים, לרוב כמעט ולא נכיר. א', כי אנחנו כולנו פרפקציוניסטיות, ונורא רוצות את הגבר המושלם, שיהיה לו, שהוא גם גבוה וגם יפה, וגם יש לו שאיפות בחיים, וגם הוא חמוד, וגם הוא נאמן. אי אפשר הכל מהכל. אפשר. תמיד יהיה משהו שאגב, אני חושבת שיש תכונות שאפשר לפתח עם הזמן, וכשאתה במערכת יחסים ובונה אימון ביחד, ואתה סומך על בן אדם, ואתה אוהב אותו, זה הרבה פעמים דברים שלא אהבת בו בהתחלה, יכול להיות שהתחדדו ותאהב אותו יותר מאוחר. אז אני כן חושבת שהיום נורא חשוב לתת צ'אנס, ואם גבר מתחיל איתך, חכי שנייה לפני שאת אומרת לו, אולי יש בו משהו, אולי את סתם פוסלת. אז זה ככה טיפ בשבילך. תודה רבה. אבל אני משתדלת לעשות את זה. איך בכל זאת מכירים היום גברים? אם לא דרך חברים שעדכני אותי. סתם. בתכלס אני חושבת שהשיטה הכי באמת טובה, זה לראות בן אדם במציאות, ואם אין לך איך לראות אותו במציאות, אני לא אוהבת שמתחילים אותי באינסטגרם, כן? אבל לפעמים אין ברירה. כאילו, את לא רואה את הבן אדם במציאות. אבל, שמי, אינסטגרם זה תמיד פלטפורמה קלה ויחסית נוחה, אבל זה גם קשה, כי אני יכולה להגיד לך היה לי בחור שיצאתי איתו לדייט, עזבי שלא שלח לי הודעה באינסטגרם, אבל שלח לי הודעה בוואטסאפ, הוא הכיר אותי דרך באיזה חתונה. ושלח לי הודעה בוואטסאפ, ואמרתי, אמא, איזה שיחה משעממת, בבקשה שמישהו יגל אותי מה השיחה הזאת, ווואלה, יצאתי איתו לדייט. אמרתי, יאללה, אני נותנת צ'אנס, כשעברת. והיה לי מה זה כיף. פתאום היה לנו מלא נושא שיחה. אז כאילו, לדעתי, צריך לתת את הפתח הזה בכללי לכולם, לתת צ'אנס, מקסימום זה יפתח לך עוד דלת, ומקסימום זה לא רלוונטי, הכל טוב, אכלת, נהנית, שתית. אבל בעיניי זה רק, כאילו, למרות שיש רשתות של היכרות, אני פשוט לא שם, אני עדיין לא במעמד. ומה דעתך על זה? אין לי דעה. כאילו, אין לי ממש דעה, כי אני אומרת, כאילו, לא בא לי שהגבר שאני יכיר יהיה מהרשתות, למרות יש לי כל כך הרבה אנשים שאני מכירה, שהכירו באוקיי קיופיד וכאלה, והם נשואים, כאילו, והם מכירים והם אוהבים.
אבל כאילו, בא לי להכיר מישהו בדרך אחרת, בא לי שלא שמישהו יהיה באטרף, כאילו זה מרגיש לי ככה, סליחה, אבל כאילו מרגיש לי שאת נרשמת לאפליקציה, את כבר אומרת, בוא נחפש בעוד מקום, כי פה לא היה ופה לא היה, באיזשהו מקום כזה, אבל אני לא רוצה להגיד שאם אני אהיה בת 28 רווקה, אני גם ארשם, אבל כי אני לא אהיה בת 28 רווקה. לזמן. אמן. אם אני השנה מתחתנת, ואם לא השנה מתחתנת, השנה יש לי טבעת על היד. אז חתונה. אני דווקא רוצה לקחת אותך לעולם של הדת. הייתה לך איזושהי התקרבות. אני חושבת שזה התחיל עוד לפני 3 שנים, אם אני כאילו, אני זוכרת אותך עוד כשהתחלת לשמור שבת, כשרק התחלת. 2 אני שומרת. ומעניין אותי ממש לשמוע על השלבים בהתקרבות, התרחקות מהדעת, כי אני חושבת שזה ממש תהליך שאת חובה אותו וחיה אותו יום-יום. נכון. אז ספרי לי. בוא נתחיל ולספר מזה שלא הייתי שמרת כיפור, לא הייתי צמה בכיפור, אין שום קשר בין מען רז לדת. כל קשר הוא מקרה בהחלט. שמעתי שיעור תורה על לשון הרע לפני 3 שנים, כמו שאמרת, ועניין אותי והדליק אותי ממש, ואמרתי, וואי, מעניין, בא לי לשמוע עוד, אבל שמתי את זה במקום. ואז הייתי בעוד שיעור תורה שנה אחר כך, בחודש אלול, והיא דיברה על לשמור שבת. אז התחלתי לשמור שבת, כאילו התחלתי מהדבר הכי מפוצץ, הכי גדול, ממה שיש אנשים שכאילו עושים הכל, אבל הם לא שומרים שבת. כי זה הדבר שהכי קשה להם, ואני זה כאילו הדבר הכי נוח לי, והתחלתי לשמור שבת. הייתה לי נפילה, אבל חזרתי אחר כך לשמור שבת במלחמה, כמו כל עם ישראל בערך, ואחרי כמה חודשים, ממש לפני 4 חודשים בערך, יצאתי לסמינר ערכים. הדבר הכי טוב שעשיתי לעצמי. מה זה למי שלא מכיר? סמינר ערכים זה סמינר של 3 ימים, שאת נוסעת לאיזשהו מקום לבית מלון, וכל היום את שומעת שיעורי תורה. את מתחברת לסביבה שהיא מאוד מאוד רוחנית ומאוד מאוד... אני לא יכולה להגיד לך דתית, כי יש שם גם בנות כאילו שלא שומרות שבת ושלא מאמינות באלוהים. אגב, היה בנות כאלה גם, בת אחת. ואת פשוט נכנסת למין מעגל כזה, של את בשיחות עם רבנים, את שומעת דברים, וכאילו משהו בעולם הזה ריתק אותי ברמות, אבל עם כמה שזה היה הדבר הכי טוב שעשיתי, יצאתי לסמינר אחר כך אחרי חודש, שוב פעם. בגלל שזה עשה רעש כזה מטורף באינסטגרם שדיברתי על זה. אחרי 2 סמינרים האלה, חזרתי, כאילו עם כמה שזה עשה טוב, זה גם עשה לי רע. נלחצתי. אבל את יודעת שזה תמיד ככה? תמיד. כשאת מקבלת הערה באלף, אז מצד אחד זה נורא פותח לך את הראש, ומצד שני זה מכניס אותך לפינה של, רגע, מה אני עושה עם כל זה עכשיו, כאילו? יש לך כל כך הרבה ידע, את מנווטת אותו. אז יצאתי מהסמינר האחרון, ואמרתי, אני שומרת נגיעה? שלא ייגעו בי, אני שומרת מידה, אני שומרת נגיעה. אם הייתי נשואה בזמנו, הייתי שמה גם כיסוי ראש. ובאמת הייתי בצניות 2 חודשים, מלאה. ארטקור. כן, למרות שגם עכשיו אני בצניות, אתם לא רואים. אבל הייתי בצניות ובארטקור, והכל היה לעיני כל. כאילו, כל התהליך שעברתי היה באינסטגרם, וכשזה חשוף לעיני כל, אז את גם מרגישה שכאילו, עם הכוח שיש לך, כאילו יש לך השפעה על אנשים, יש לך אחריות של החיים. ואמרתי, לא בא לי לשים חצאית, בא לי לשים ג'ינס, ולא יכולתי לשים ג'ינס, והיה לי קשה. והרגשתי יצאת בהצהרות? יצאתי בהצהרות מבלי להצהיר. כאילו פשוט העליתי את התהליך שאת יודעת בצורה הכי טבעית והכי אמיתית והכי כנה. ואני יכולה להגיד לך שזה הכניס אותי היה יום אחד, לא משנה, היה יום אחד שישבתי מול הארון לפני שיצאתי בערב, הייתי אמורה לצאת למסיבה, ולא רציתי לצאת, וישבתי מול הארון ואמרתי, אם אני כבר יוצאת, אני שמה לוק צנוע, וזה אחרי 2 חודשים שהייתי בבית ולא יוצאת מהבית, כאילו, לא מעניין אותי מסיבות, לא מעניין אותי שום דבר, לא אלכוהול ולא כלום. ואני חולת אלכוהול. וישבתי מול הארון ובכיתי, כי אמרתי, אין לי מה ללבוש. וגם לא רק שאין לי מה ללבוש, אני גם לא מרגישה טוב, לא, בא לי לאהוב את עצמי, את יודעת, אין מה לעשות, כל בן אדם חשוב לו המראה החיצוני. ווואלה, לא אהבתי את עצמי. לא אהבתי את איך שאת נראית. לא אהבתי, ואמרתי כאילו, לא בא לי לשים יותר צנוע, על הפרינציפ, לא בא לי לשים צנוע, אבל אני לא יכולה בגלל האינסטגרם. והיה לי כפה ממש גדולה, ופשוט יום אחר כך קמתי בבוקר, פתחתי מצלמה, וחצי בכיתי מול האינסטגרם, ואמרתי להם, תקשיבו, אני מרגישה שיש לי יותר מדי אחריות על הכתפיים שלי, כאילו בנות אומרות, מה אני יכולה להתלבש
צנוע, גם אני יכולה. מה, אני מתלבשת חשוף, אז גם אני אתלבש חשוף. פתאום את לא יכולה לקחת צעד אחורה, כי כבר, מה זאת אומרת? יצאתי להיכרות, בדיוק. קשה לקחת צעד אחורה, ועוד יותר קשה בגלל שעשיתי את התהליך הזה עם רון, והיינו בדיוק באותו שלב, עזבי שהיא באה מבית מאוד מאוד אחר ממני, אבל היינו באותו שלב, ואני קצת התרחקתי, והיא קצת מתקדמת, אז זה מלחיץ. כי את אומרת, רגע, היום יהיה קצת צנוע, אז מה, אני לא אשים צנוע? אבל לא בא לי לשים צנוע. זה ככה שאני חובה כל הזמן. כי מרגיש לי שכן מצאתי איזון שהוא בריא. אני מרגישה שכאילו היה את התקופה הזו של הכאפות, שפתאום אני הרגשתי התרחקות מהדעת ברמה מטורפת. ודווקא עכשיו אני מרגישה שמצאת איזשהו איזון שנכון לך. שאת כן הולכת צנוע כשאת רוצה, אבל כשבא לך טייץ ובגדי ספורט, את תלכי עם בגדי ספורט. כשבא לך לצאת למסיבה או למסעדה עם ג'ינס, תלכי עם ג'ינס, והכל בסדר. כאילו, צריך גם להבין שהתקרבות לדעת, היא לא כמו כל דבר אחר שאתה עושה בבת אחת, והוא קיצוני, כנראה שתהיה רגרסיה ואתה תלך כמה צעדים אחורה. כי הכל בחיים זה תהליכים. אתה מתרגל למשהו ואז אתה אומר, אוקיי, נוח לי פה, אני יכול להתקדם לשלב הבא. וברגע שאתה במקום שלא נוח לך בו, אז מצד אחד זה מחשל אותך, זה גורם לך שנייה לזוז ולהגיד, אוקיי, רגע, למה לא נוח לי? מה קורה פה? ומצד שני, יכול להיות שלא נוח לך, כי לא טוב לך במקום שאתה נמצא בו. אז צריך למצוא את האיזון שנכון לנו. ואני כן מרגישה שהגעת למקום שהוא די נכון לך. תקני אותי אם אני טועה. מדויקת וצודקת ברמות. זה בתכלס אחרי חודש אלול. הייתה לי את ההתרחקות הזאת. חודש אלול וכל החגים. זה אינטנסיב. פעם מפוצצת, את כל היום בסליחות, את כל היום בזה, רוחניות כיף. ואז סיימת את חודש אלול, נגמר לך הבגדים הצנועים, כי לבשת את כולם בסליחות. ואתה אומר, טוב, מה עכשיו? והייתי קמה בבוקר ולא היה לי חשק להתפלל ולא היה לי חשק לזה, ואחרי ששמעתי כל יום שיעורי תורה, אמרתי, טוב, כאילו, מה קורה לי? ופשוט הבנתי שאת השינוי שלי ואת התהליך שלי ואת כל הדברים שאני עוברת בנושא הדת, אני צריכה לעבור עם עצמי לפני שאני עוברת את זה מול האינסטגרם ולפני הטיק-טוק. נכון. אני לא חייבת לאף אחד דין וחשבון, כאילו זה התהליך שלי, ובואי, זה לא עכשיו איזה משהו בקטנה. דת זה כזה עולם גדול ומטורף, וכאילו אפשר להישאב לתוכו, ברמות. אז אמרתי, ביי לעשות את התהליך עם עצמי, וגם אני יכולה להתלבש צנוע, וגם לא לצלם לאף אחד. כאילו אף אחד לא יודע, אני מתלבש צנוע בשביל מעיין רז, לא בשביל לעלות טיק טוק, או לעלות לאינסטגרם, שזה מביא לייקים ותגובות. ופשוט, משבוע שעבר שהייתי בשיעור תורה, ומלא זמן חיפשתי שיעור תורה, משהו כזה, משהו לנפש, שלא מדבר רק דת, אבל מדבר על ערכים. ואמרתי, אני חייבת להכניס לעצמי ללוז פעם בשבוע שיעור תורה, ולקחת כל צעד שאני עושה בחיים, הכי לאט בעולם. אם כאילו לפני זה אמרתי, אני רוצה א' ב' ג', אני לא יודעת מה אני רוצה, אני מכוונת לאיפה שטוב לי, איפה שטוב לי, ושהנפש שלי רגועה ומאושרת ומוארת, אני שם. בגדול. אני יכולה לספר לך, נגיד, שאני המון זמן רוצה לשמור שבת, יש בי משהו שגם אחרי חתונה קורית מין התקרבות טבעית לדעת, כי אתה נורא סביב זה, כאילו הדרכת קלה, וכל המעמד הזה של חופה והטקס, זה משהו מאוד מאוד גבוה ורוחני. אז לי היה קושי במה אני אפספס. כאילו, בדיוק הייתה לי שיחה עם חברה על זה שבוע שעבר, והיא אמרה לי, זה בדיוק ההפך. כל השבוע את באטרף, כל השבוע את לא מפספסת כלום. אז יש לך יומיים שקט. כאילו זה סטארט-אפ. ככה וואי, זה סטארט-אפ. ואמרתי, וואו, צודקת, אבל אני עוד לא שם. וזה תופס אותך, יש לך רגעים שאת אומרת, בא לי משהו, בא לי איזשהו שלב בדעת, אבל אני לא מרגישה שבפנים, בלב, אני לא שם עדיין. יש לי מלא דברים שבא לי ואני לא עושה, אבל אני יכולה להגיד לך שגם על השבת, כאילו, אחרי ששמרתי שנה ואז הפסקתי ל4 חודשים, הייתי כזה בלחץ של מה יקרה לי עכשיו שאני לא שומרת שבת. אבל הרגשתי כמה חיסרון זה הביא לי בחיים שאני לא שומרת שבת. וכמה שהשבוע שלי, לא משנה, עזבי ספציפית, אני באמת עובדת בטלפון ובאינסטגרם ובטיטיטיטה. גם אם יש אנשים שהשקט היחידי שלהם והפעם היחידה שלהם שהם יכולים לצאת זה בשישי שבת, איזה כיף זה שיש לך בשישי שבת משפחה. ושיש לך את ההורים שלך או את הבת זוג שלך ולהיות לבד בבית. עכשיו, לא, אני לא אומרת לך שבת הלכתית כהלכה עד הסוף. אני רואה טלוויזיה בשבת. אגב, רואה טלוויזיה מעשנת בשבת, כאילו, אני עושה את הדברים בדרך שלי, אבל אני חושבת שהמתנה הכי גדולה ביקום לנפש, זאת השבת. אני יוצאת מכל שבת ואני אומרת, בבקשה שתגיע כבר שבת הבאה. איזה כיף.
זה צעד מפחיד, אבל זה צעד שפשוט עושה טוב. וגם, בואי, זה שוב פעם, לא לקרות ברית ולא לקרות ברית. לא לקרות ברית. את לא, אם עכשיו שמרת שבת, את חייבת לשמור על כל החיים. גם את שמרת שבת פעם בחודש, כאילו. מה כבר יכול להיות? השתדלות. תשמרי שבת לשעתיים. תשמרי שבת ל3 שעות. זה משהו. זה עולם ומלואו. יש כאלה ששומרים רק שישי או רק שבת. חד משמעית. גם שדיברתי על זה עם הרב שלי אתמול. לקראת סיום, וכן, עברה כבר 1:10. יש לנו יש עוד הרבה על מה לדבר. נראה לי זה קורה לי כל פרק שאני אומרת צריך פרק ב', אבל זה ככה לתת לאנשים טעימה ממך. אני רוצה לשאול אותך, מה החלום הכי גדול שלך, החלום שעוד לא הגשמת? הכי גדול שלי זה בית, משפחה וילדים. באמת זה החלום שלי, כאילו, פעם זה לא הייתי מסתכלת על זה, הייתי אומרת, זה החלום שלי, אבל היום, זה נורא שאני אומרת את זה, זה כזה מצחיק, כי זה כזה לא אני. אני רואה ילדים ברחוב, ואני אומרת, אני גם רוצה. זה החלום שלי, שיהיה לי בית משלי, שלי בטאבו שלי, של מעיין רז, ובעלי היקר, לא יודעת איך קוראים לו, נתעדכן בהמשך. בית, 3 ילדים, להיות עשירה כקורח, באמת, ברמה שכאילו, לא נעים לאנשים להסתכל עליהם מרוב שאני עשירה, ולהיות מאושרת ובריאה. איפה את רואה את עצמך עוד 10 שנים? נשואה. ואלה שלא משחררות. אני חושבת שבוודאות עוד 10 שנים, לא יודעת איפה אני אהיה מבחינת עבודה, משהו בנדל"ן, שוב פעם בטוח, אני יודעת שיקרה. וואי, איזו שאלה גדולה. אתמול חשבתי על זה, אמרון, אמרתי לך, חייב לעשות תכנון של 5 שנים קדימה, רגע, בואי נראה מה קורה. 10 שנים זה כבר גדול, כן? 5 שנים עוד אפשר לצפות. כן, 10 שנים. אבל זה גם גורם לך רגע לעצור ולחשוב, וואו, שנייה, רגע, יש לי איזה רשימה כזו במגירה שעוד לא הגשמתי, אז אולי זה הזמן, יש לי 10 שנים. מה זה 10 שנים? זה ככה, זה 10 שנים, כן. אבל נראה לי שפשוט באמת, פשוט נשואה עם ילדים. זה מה שאני רוצה, ובריאה, הכי חשוב בריאה. ומה את מאחלת לעצמך לשנה הזאת? להתחתן. אם את לא מוצאת בזוג אחרי הפודקאסט הזה, סתם, אבל להתחתן, ולמצוא את עצמי קצת בדברים אחרים כזה שהם לא אינסטגרם. כאילו, להגשים כל מיני יעדים כזה שבא לי, אם זה קורסים, ואם זה ללמוד עוד דברים, ולעשות עוד דברים, בא לי פשוט לצאת מהאזור הנוחות שלי, לעשות משהו אחר. אני אוהבת אותך. אני גם אוהבת. היה לי הכי כיף בעולם. תודה יפה שלי. ואני אפגש אחרי זה ונמשיך לדבר.